לפני הפתיחה הרשמית של העונה שלנו, אני רוצה להציב בפניכם אתגר מורכב, חבריי לפאנל. בואו תנסו כבר עכשיו לומר לי מי יהיה שחקן העונה שלכם. תשמע, אני לא חושב שאני אומר דבר מסעיר. יש שחקן אחד שהוא 4 דרגות, 5 דרגות מעל הליגה, וזה רן זהבי. אם הוא ימשיך בקצב הזה, כמו מסי, כמו קריסטיאנו רונלדו, שהם שאפתנים ולא מוותרים, הוא ימשיך להיות שחקן העונה. תדהימו אותנו עם איזה הימור אחר. אני חייב, אבל חייב להסכים עם בוני. אני חושב שברצינות, אולי הפועל באר שבע תפיק איזה עונה קסומה, שמשם תבוא בשורה ומכבי תסתבך שהוא באירופה. אבל כשאתה רואה את האמביציה והרעב, הבלתי נגמרים, שכל פעם הוא שובר סי אחרי סי, קשה לך להתווכח עם זה. פרימו, אתה תבחר אחרת. אז זה לא יהיה רציני שגם אני אגיד, אני אלך על מאור בוזגלו השנה. אוקיי. באר שבע עד הסוף נותנת פייט, אם בוזגלו מפקיע, מבשל. תשמע, מכבי תל אביב, מכבי תל אביב, זהבי, זהבי, כבר לא יכולים להפתיע אותנו. אבל ההפתעה יכולה לבוא מצידנו. נו. רצינו באר שבע וחיפה, כמו שזה נראה נגד בני יהודה, זה כנראה תהיה רק באר שבע. אנחנו רק במחזור הראשון. זה החוכמה, להגיד במחזור הראשון, לא 29. יפה, אז הנה החוכמה של חברנו כאן, לומר כבר היום מי לדעתם יהיה שחקן העונה, האם גם אתם יודעים מי יהיה שחקן העונה, ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ישתתפו בפעילות הזו ותוכלו לזכות בפרס מתנת. ביסלי נאצ'וס, חטיף טורטיה בטעמים מרעישים.